מה קורה חברים, כאן לירוי. היום אני הולך ללמד אתכם איך לעשות תמונות זזות כמו שיש לי. כמו נגיד זה, ועוד מלא רקעים אחרים, כמו עוד די הרבה. היום אני הולך ללמד אתכם איך בעצם לעשות את זה. אז דבר ראשון, כדי בעצם לעשות את התוכנה של התמונות, אתם צריכים להוריד את האפליקציה Lively Wallpaper, שאותה אתם מורידים דרך מייקרוסופט סטור. אתם נכנסים לכאן, אתם רושמים Lively Wallpaper. אוקיי, הנה, לי זה כבר מותקן, אז כאילו אני לא צריך. אוקיי, אתם מורידים את זה, סבבה, תיכנסו לאפליקציה, תהיו בתוך האפליקציה, תשאירו את זה ככה. עכשיו, כאילו, יש לכם את זה, את הרקעים הפשוטים שאתם מקבלים כבר בנויים פה. זה נגיד כבר רקע שאתם מקבלים בנוי, אבל אם אתם רוצים את הרקע הזה, נגיד כל הרקעים האלה, אתם לא מקבלים אותם, ועכשיו אני אראה לכם גם איך לעשות אותם בעצם. אז דבר ראשון, אתם נכנסים לגוגל, דקה, אתם נכנסים לגוגל, רושמים motion backs, את זה בעצם, אתם עושים את זה על הראשון, ואז יש לכם כאן מלא רקעים. נגיד בוא נבחר רקע שאני רוצה, כמו נגיד הרקע, נגיד הרקע הזה, סבבה? אתם באים לפה, קיצר, אתם באים לפה, אחרי שבחרתם תמונה של רקע, אתם באים לכאן, אתם עושים 4K דאונלוד, אתם לוחצים על זה. הנה, זה ירד לי. עכשיו אני נכנס לקבצים, בודק אם זה ירד לי. סבבה, לא, זה לא זה. הנה זה ירד לי, יפה. עכשיו אני נכנס לאפליקציה, Lively Wallpaper, לוחץ כאן על הפלוס, עושה כאן על זה, על בחר קובץ הוצאה, הנה זה, ואז הנה אתם רואים, הנה, עכשיו אני לוחץ על אישור. פשוט וקל. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תגידו לי ואני אעשה. יאללה, ביי.